שלום וברכה. אנחנו מתקרבים ליל להתקדש חג, אלא חג הפסח. חג שנאמר עליו, ליל שימורים לשם היו מספר מאורעות עצומים, עם מחג שנים בעמנו היה אברהם אבינו שיוצא ממלחמת עולם לארבעת המלכים את החמישה, זה היה ליל הסדר. יצחק אבינו אומר ל... עשו בנו, בלילה הזה. מה שאני אומר לכם, מתקיים, כי יש מזוות, הגעת לבנך. ראו האבות כבר את הסוד הפנימי של היום הזה. בגלל זה תעשה לי שני גדי עזים, כמו שרש"י מביא, כי זה אחד כנגד הפסח. למה? כי זה היום שאפשר להעביר הלאה, אומר יצחק לבניו. אנחנו מוצאים את מכת בכורות, שבה הקדוש ברוך הוא עובר, אני מלא מלאך, אני ולא... שרף, קודם כל הוא מתגלה בעצמו. וגם סנחריב שכובש את כל העולם כולו. והוא מגיע ל... יש לו 185 אלף ראשי גייסות. ואומרים לו, את ירושלים אתה לא יכול לגבוש. הוא עובר את הירדן, והוא עם הצבא האדיר שלו מייבש את כל הירדן. וכאשר הוא מגיע אל ירושלים, מסתכל ואומר, מה, זה המקום? מחר כל אחד ייקח אבן, ויזוק על ירושלים ונעשו את הגלבנים. אבל אמרו לו היועצים שלו עוד היום, ננפף בידו עוד היום. אמרו לא לו לא מחר. ואז עובר הלילה, זה יעלה לסדר, ויש שירת המלאכים, וכל הצבא האדיר, 185 אלף ראשי גייסות, כולם בגרים מתים. מה מיוחד בלילה הזה? כתוב בנביא, וזה הסוד הגדול, והערך מתבוססת בדמי, ואומר לך בדמי חיי, בדמי חיי. מה אחוז החורז בכל המערעות האלה? הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בגילוי אדיר בעולם. וכל מה שהוא יש בו מכת בכורות, כל מה שיש בו קצת קודש, כל דבר ראשיתי בעולם, יש בו קצת קודש. הגז פטר חמור תבדה. אפילו בחור השבי ובחור הבהמה, מה זה קשור אליהם? כל דבר שבו של קצת קודש, שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, אז הקודש נעתק ממקומו כמו מגנט ומתחבר מקורו. השאלה הנשאלת, מי יכול להחזיר את הנשמה חזרה? והערך, כתוב וערך, מתפסס בדמייך, וערך לא ירעני האדם וחי. אם אדם רואה את הקדוש ברוך הוא הנשמה שלא יוצאת. מה אנחנו עושים עם ישראל? עם ישראל, כתוב, היה להם דם פסח ודם מילה. ואמר לך, בדמי חיי, בדמי חיי. דם המילה מראה שבגוף יש קודש. ומול הנשמה שיצאה בלילה הזה, תחזרי חזרה. בגלל זה כל תקופת המדבר, 38 שנה, לא היה פסח, כי גם לא מלו. בגלל זה לא היה פסח, כי צריך שדם המילה... המילה שמראה שיש כאן, ברית קודש, אנחנו מבקשים, הברית קודש מייצר, גורמת לנשמה לחזור אל הגוף. זה הסוד של הלילה המשומר הזה. משומר, שהקדוש ברוך הוא צופה, הלילה הזה, פעם בשנה הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו, בגילוי אדיר. לאור זאת, זה הסוד שאנחנו אוכלים מצה. מצה, ראשון יש בה אי חצויה, כמו אפיקומן. מה זה אפיקומן? האפיקומן, הוא נקרא בסדר הקדה, הקדש וחץ, צפון. מה זה צפון? דבר הצפון בנו. מה צפון בנו? הנשמה היא צפונה. אנחנו אחרי ארוחה אוכלים את הצפון ורוצים שמה? שהנשמה תחזרי אלינו. צפון ברך. הנשמה תחזרי ונברך שוב עלייך. כל הנשמה תהלליה, הללויה. זה הסוד הגדול. של חג הפסח, שכל מתגלם בגילוי אדיר, ואנחנו, דרך הצטיית ליל הסדר, כדר שוחץ, כרפס יחץ, מגיד, דחצה מוציא מצע, מאור כורך שולחן עורך, צפון, ברך, ואז אחנו, הלל, כל הנשמת אליה אלויה, נרצא. אנחנו מקדשים לקדוש ברוך הוא עם ארבע כוסות היין, את החיבור של כל העולמות בנו, ויכולים לקבל את הסוד הגדול, את האור הגדול הזה בגופנו. שנזכה לקבל את האור הזה יחד עם כל בית ישראל. חג כשר ושמח.